שהוא יגלה את הנכון, למה לא תגיד לו ישר את הנכון בצורה? אני אמרת שלאנשים שונים צריך להסביר באופן שונה. אוקיי? עכשיו, אני הגעתי קצת באיחור, אני נכון, כי פספסת את הדקה הראשונה של השאלה שלו. בסדר. אבל נוצרה בינך שיחה מאוד ארוכה, קצת הסתרבלת, והלכת איתו סחור, ובסך הכל אמרת יותר ממשפט 2-3-40. ובסופו של דבר אתה אומר, אוקיי, אז זה מה שתגיד לו, זאת לא באמת המוחלטת, לא נורא, הוא לבד כבר יבין שזה לא ממש ככה, שאולי זה אפילו הפוך. לא הפוך. זה קצת מתחלם אותי לשמוע את זה. אז בואו, אוקיי. סליחה. אם מדובר במישהו שהוא קבע שיש לו שכל קטן, אני לא יודעת על סמך מה, אני לא מזה להגיד דברים כאלה לאנשים, אבל ניחא. לא משנה, אם זה מישהו שהוא קבע שיש לו שכל קטן, אני מניחה שזה מישהו שצריך לדבר איתו פשוט. כל ההסברים שנתת, בקושי אני הצלחתי להבין, בלי השכל קטן. אוקיי. אז הייתי אומרת שאולי משפט אחד, דווקא המשפט הממצא שאמרת בסוף, שאמרת, תסביר לו שהמשמעות של החיים מדברים, למה באתי לעולם, בשביל מה אני חי, שזה היה הכי נחמד והכי פשוט. אבל גם אני לא חושב שזה נחמד. עם הזמן, ידעו לו הסימונים, הוא יתנסה בחיים, והוא יבין לבד. מזה נהניתי, מזה נהניתי, הוא יבין מושגים של מה זה עושר, הוא יבין שזה לא החיים המושלמים להיות מאושר או להבין את המשמעות של החיים. המשמעות של החיים לא חייבת להיות כזאת שתעשה לך טוב בסופו של דבר. מה את חושבת של משמעות החיים? אני לא יודעת מה משמעות החיים, אני בת 50 ואני לא מתיימרת עדיין לדעת. Okay. אני כל פעם לומדת קצת. אוקיי, רגע, שנייה. עכשיו נגיד שמישהו, עכשיו בואי נגיד, נגיד שמישהו שואל אותך, שלום, מה משמעות החיים? מה את אומרת? מה שמעת לי עכשיו? מה שמעת לי עכשיו? לא, תגידי את האמת אבל, אני לא יודעת ואני לא מדעת אותה. אני אסביר לך. יש לי בן 19 אוטיסט. אוטיסט בתפקוד גבוה. בינו לבין אדם רגיל, מה שאנחנו קוראים נורמלי, יש הבדל כזה קטן. כמעט שאין הבדל. אבל בפועל ההבדל הוא מאוד מאוד גדול. הוא מתייסר בהרבה מאוד שאלות קיומיות, אין לו שכל קטן אגב. הוא מתייסר בהרבה מאוד שאלות קיומיות, ובין היתר הוא גם שואל אותי, אמא, מה המשמעות של החיים? אנחנו באמת נקלעים מנהלים שיחות מאוד... שכל קטן לא הכוונה מישהו מסוגר, שכל קטן הכוונה מישהו שלא רוצה לדעת את התשובה. זה לא דווקא על השכל, מי שרוצה לדעת את התשובה... מי שלא רוצה לדעת תשובה לא שואל. לא, זה באופן חלקי, יש מלא אנשים ששואלים איך להיות מאושר, אבל לא באמת מוכנים להתאמץ בשביל זה, אתה יודע, איך זה עובד. הם שואלים, אבל רוצים תשובה חלקית, אין להם כוח עכשיו להגיד לשבת... אתה אומר, הוא רוצה, אבל תן לו את הנוסחה המהירה. אם זה מעל 3 דפים, הוא זורק את הספר לך. אני לא הייתי מגדירה אנשים כאלה כמי שרוצה תשובה חלקית, הייתי מגדירה אותם כאנשים ממוקדים, שרוצים תשובה תמציתית, עניינית. מכירה את הסיפור על הלל ושמאי? שאחד בא להלל, אמר לו, תלמד אותי את כל התורה. לא, קודם הוא בא לשמאי. אמר לו, תלמד אותי את כל התורה, אבל תקשיב, אין לי זמן. שאני עומד על רגל אחד. לא הצלחת, אני לא רוצה להיות יהודי. אז הלל לקח את המקל שהיה לו ביד, נתן לו דחיפה, עיף אותו. אז הוא הלך להלל, אז הוא אמר, תקשיב, תלמד אותי את כל התורה, אבל כשאני עומד על רגל אחד. אז הוא אמר, תקשיב, מה שאתה לא אוהב שעשו לך, אל תעשה לאחרים, עכשיו לך תלמד את השאר. בסדר, עכשיו, מה האמת? אז שמאי לא אמר לו את האמת, אבל גם הלל אמר לו את האמת. מה, כל התורה כולה זה, אל תעשה מה ששנו לאחרים? הוא אמר לו, זה קונספט, עכשיו לך תיישם את זה, כדי ליישם את זה אתה צריך ללמוד את כל התורה. וזה אתה לא יכול לעשות על רגל אחד. מה זאת אומרת? בת 50, את לא יודעת מה משמעות החיים. זה לא תשובה ל... אני עוד לא יודעת לענות. אני עוד לא יודעת את התשובה המלאה. אני כל יום לומדת עוד קצת. ולכן זה בעיה להסביר את זה. יש לי איזשהו פאזל שהולך ומתמלא. עכשיו אני רוצה לחזור לנושא של איך זה כל דבר, לגופו של אדם, כלומר. כי לא כולנו מבינים אותו הדבר, וגם לא כולנו... משהו התפספס טיפה בסיפור, את הבנת ממני שאני אומר לכל בן אדם תתאים את התשובה שלו, ויש אנשים שצריך קצת לעבוד עליהם כדי שהם יבינו את זה לבד, משהו כזה. זה בערך, את פספסת אותי לדעתי בהבנה. אני חושב שכשבן אדם שואל אותך שאלה, בהנחה שאתה רוצה לעזור לו, אתה אמור לתת לו את התשובה שתגרום לא לדבר הכי טוב שאתה מכיר, לפי מה שאתה מכיר, אלא מה? שלפעמים לפי כלי הקיבול של הבן אדם הוא לא מסוגל לקבל, צריך לעטוף לו את זה במשהו, להלביש לו במשל ונמשל, בסיפור, בדימוי. אתה לא תמיד יכול להגיד לבן אדם את הדברים בפנים, לפעמים אתה צריך להגיד לו את זה בסיבוב. אתה לא יגיד לו ככה, נגיד שאין משמעות, מה יגיד לו? אין משמעות, המשמעות זה שאלוהים יעשה מה שהוא רוצה ואתה תגיד אמן. הוא לא מוכן לקבל את זה, נגיד שזה המשמעות. אז למה להיכנס לזה? אז נותנים לו כיוון, ומהכיוון הזה הוא כבר ימצא את המשמעות.
אתה אומר לו, הנה, אתה רואה, זה הכיוון, לך אחרי החץ. מה אתה רוצה להגיד? לפי דעתי, אין לך מספיק רקע. את באה עם איזה מטען דעות שיש לך, ונקרא לזה רגשות אפילו, ואני שמתי לב פה גם לרגשות. את לא שמעת את כל השיחות שלנו עדיין. לא, לא, אם נתפ... לא, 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 עזוב, זה גם אני יכולתי להגיד, זה אנחנו יודעים כבר. לא משנה, היא דיברה על דבר ספציפי, שנייה, מבין מה אתה אומר. אני אומר לבית אחר, היא דיברה על דבר ספציפי, היא חוותה ממני שיש אנשים, והיא גם עשתה את ההשלכה, יש אנשים שכאילו אין להם שכל, יותר עם תשובה קטנה שהיא לא אמיתית, ושהם לבד יודעים. אני אומר לבית אחר, גם אם תענה לה במלואה על הדילמה הזאת, היא עדיין תמשיך לדבר דילמות, כי פה באופן כללי זה משהו פה לא מסתדר לה. כי היא לא רגילה על השפה, היא לא רגילה... לא משנה, אז אנחנו מסבירים אותה. אז היא כך פשוט הרבה זה. מה שאני מציע, עשיתי פעם... תגיד את זה כתוספת, תגיד את זה כתוספת. ואז תהיה לך יותר קל להבין דברים מסוימים. יש פה שפה מסוימת, יש פה קצב מסוים, יש פה לוגיקה מסוימת שעומדת מאחורי הדברים. טוב, מה הוא מנסה לומר? הוא מנסה לומר, תני לי את הצ'אנס לעבוד עלייך, ואם אני אצליח לעבוד עלייך, אז לא תביני שאני עובד עלייך. זה בעצם מה שהוא אומר. את יודעת מה אמרתי? הוא אומר, תקשיב, יש פה את השפה שלנו. יש פה שפה מיוחדת. שבי פה, יעשו לך שטיפת מוח, תתרגלי למושגים, ואז תגידי אמן בקדוש. זה מה שהוא אומר באופן חלקי. אבל זה נכון חלקי. לא משנה, לא משנה, לא משנה. זה נכון חלקי, אז זה עובד אחרת. אני מקווה שהרואה בפגישה הראשונה צריך פשוט להקשיב ולא להתבטא. לא, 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 זה לא משנה, לא משנה. לא למהר להגיד למנחה, איך לעשות את זה יותר טוב. לא, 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 זה לא משנה, לא, לא. תן לי, רגע, לא משנה, לא משנה. תן לי להסביר, לא משנה, לא משנה. תקשיבי. אני אמרתי למנחה לעשות את זה יותר טוב. לא משנה, דברי איתי, דברי איתי. רגע, דברי איתי, לא משנה, שכחי. הוא לא מחפש. אתה הרגשת שאני אומר לך איך להגיד את זה? לא, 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 שכחי, יש פה, הוא אומר דבר שהוא חלקית נכון. מה הוא מנסה לומר? הוא מנסה לומר, יש פה איזה קו חשיבה, ותנסי להבין את קו החשיבה הכללי, ולא לתפוס את המילה. זה מה שהוא מנסה לומר. אבל אני אומר לך משהו שקשור למה שהוא אמר. כאילו, יש פה שני תהליכים מקבילים. מצד אחד תשאלי שאלות וככה תכירי את קו החשיבה, אבל מצד שני תתני לזה את הצ'אנס שזה קו חשיבה שאי אפשר בבת אחת להבין אותו. כאילו, גם אל תאמיני לשום דבר, אל תאמיני לשום דבר, את לא צריכה להאמין, מה שנראה לך לא נכון, ישר תשאלי, בסדר? את בצורה מסודרת, ישר תשאלי, אבל בו זמנית, אז אם זה אפילו לא יכול ללכת, בסדר? אבל רק דבר, אבל בו זמנית, תזכרי שזה יכול לקחת זמן, כאילו זה כמו נגיד, אני חס לשיעור בפיזיקה, אם אתה לא תשאל, אתה לא תדע, אתה צריך לשאול. אבל אל תצפה שאחרי התשובה הראשונה תדע להרכיב את הפצצה. שיש לך שאלה תשאל, אבל ייקח לך זמן עד שאתה תגיע להבנה. כאילו אל תגיד, טוב, יאללה, עזוב, המרצה הזה לא מבין כלום, הנה, יצאתי שעה שלמה, ישבתי עם שאלות ותשובות, אני לא יודע להרכיב פצצה לטוב. זה לא עובד ככה. אתה צריך להכיר את המושגים, משהו מראה את המושגים, לדברים, ואז אתה תוכל אולי להרכיב את הפצצה. אבל עדיין תשאל, צריך איכשהו למצוא את האיזון. עכשיו בואי נחזור עוד פעם למה שהיה בהתחלה. הוא... ואני אחבר את זה למה שהוא אומר. הוא מכיר אותי כבר המון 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 זמן. המון זמן דיברנו על המון נושאים. הוא לא שאל אותי עבור עצמו תשובה. הוא שאל אותי עבור מישהו אחר. אבל הוא מראש הגדיר, שהבן אדם השני, כאילו צריך לתת לו את זה במדורג. זאת אומרת, זה לא מישהו שאומר, תקשיב, אני רוצה לדעת מה משמעות החיים, אני מוכן עכשיו לשבת בחדר, עד המוות להבין. מישהו שאומר, תן לי מה משמעות החיים בשלוש דקות. אז אתה חייב למצוא לו משהו, אתה לא יכול להגיד לו עכשיו. מה שאת אמרת זה גם תשובה, מה משמעות החיים שתבין למה אתה חי. דוגמה, זה גם סוג של תשובה, אבל יש אלפי תשובות על שאלה משמעות החיים. יכולנו להמציא מלא תשובות נוספות. ושום תשובה היא לא יותר נכונה מתשובה אחרת. מישהו יגיד, זאת משמעות החיים להבין מה אני חי? מה זה ייתן לי להבין מה אני חי? מה זה ייתן לי, דוגמה? הנה, עכשיו, בקטלוג, בספר, אם אני אחפש מה משמעות החיים, צריך אלף תשובות. אז אני נתתי לו תשובה שהיא די טובה. שעליה אפשר לבנות. זאת אומרת, אם הבן אדם יקבל את התשובה הזאת, עכשיו יהיה אפשר להתחיל לדבר איתו, מה זה עבורך עושר, מה זה עבורך טוב, מה זה עבורך משמעות, זה כאילו כיוון. אבל אם אני אגיד לו, אם אני אפתור לו את משמעות החיים בשאלה, אתה יודע מה משמעות החיים? שתמצא תשובה לשאלה למה אתה חי. זה בעצם אותו דבר, החזרתי לו את השאלה לעצמו, אתה יודע מה משמעות החיים? שתמצא את התשובה לשאלה מה משמעות החיים. כאילו זה בעצם לקחתי את השאלה שלו, אמרתי לו, אתה יודע מה המשמעות? שתמצא תשובה לשאלה שלך. אז בעצם לא אמרתי לו הרבה.
אני ניסיתי לתת, את הבנת? כי להגיד, אם תביא למה אתה חי... אני אפילו מתווכחת איתך בשקט. אז תתווכחי. ואני לבין עצמי. אז תסוכר, אל תתווכחי. לא, לא, אני לא אמשיך לביכוח. אני לא מתכוונת להמשיך להשתתף באופן פעיל. אני בשקט. אבל רק שתדעי לך. רגע, שנייה, לא, רגע, לא, לא, אני מדבר איתך. זה לא חיובי, זה חיובי שאני אדבר איתך. תקשיבי שנייה. אני רק רוצה להגיד לך משהו, תקשיבי שנייה. אבל אם את מגדירה את זה כביכוח, זה אומר שהוא היה צודק. אנחנו אבל לא מתווכחים, אנחנו משוחחים. טוב, אם תרצי לשוחח, אם תרצי לשוחח, אני פה. מתי שנוח לך? אוקיי, על מה משמעות החיים? יש איזה משהו, רוצים להוסיף? את רוצה להגיד משהו? לא, על המסע הספציפי הזה. לא. בסיכומו של דבר, אני מה שניסיתי לעשות, לתת תשובה, לא אכפת לי אם זה מישהו חכם, אם שכה ושכה. ילד בגיל 3, אומר לך, למה אני חי? אה, תגיד לו, טוב, למה אתה חי? תחכה 50 שנה, תחקור למה אתה חי, אז תביא למה אתה חי. כאילו, למה? צריך לתת לזה תשובה לפי הרמה שלו. אתה יודע למה אתה חי? כדי שיהיה לך טוב, כדי שתהיה מאושר. עכשיו הוא יתחיל לבדוק מה עושה אותי מאושר, מי אמר שאני צריך להיות מאושר. בסופו של דבר, כל תשובה שתיתן, כדי ליישם אותה, אתה צריך למצוא תשובות לכל השאלות. זאת אומרת, כדי להיצמד לאידיאל שאומר, משמעות החיים זה להיות מאושר, בשביל זה אתה צריך למצוא תשובות לשאלות האלה. זאת אומרת, זה לא משנה, כל אידיאל כמעט שתצמד אליו יוביל אותך לכל... יאלץ אותך לחקור את כל המסביב. אבל צריך לתת לבן אדם אידיאל שהוא גם יכול להזדהג איתו ויכול לפעול לפיו. אם אני אתן לו מה משמעות החיים, שתבין למה אתה חי. אז מה זה אומר לגביי בבוקר? שמה אני אמור לעשות? לא לעבוד, ללכת לבדוק למה אני חי? יכול להיות. אבל אני אומר לרמה של בן אדם, ילד עכשיו בכיתה, אומר לי משהו, אמא, למה אני חי? לא יודע, מרביצים, אמא, אמא, אישו, מה אני חי? אז מה אני אומר? למה אתה חי? טוב, שתבין למה אתה חי. לך תקרא ספרים. נכון, אבל אני חשבתי שזה לא... לא, לא, אבל אני נתתי לו את התשובה, אל תסתכלי. אני אמרתי לו, מה משמעות החיים? שתבין למה אתה חי. אבל מתי אמרתי לו את זה? אמרתי לו, תשאל את הבן אדם, למה אתה שואל על משמעות החיים? ומזה תגזור לו את התשובה. ואם הוא יגיד לך, מה משמעות החיים, זה בגלל שרק לי, תגיד לו משמעות החיים ושיהיה לך מלא. משמעות החיים בגלל שאני לא יודע למה אני חי, שתדע למה אתה חי. זאת אומרת, אם הוא ישאל שאלה פילוסופית עיונית, רע לי כי אני לא יודע למה אני חי, אז משמעות החיים היא שתמצא תשובה לשאלה למה אתה חי. אבל אם הוא אומר, למה אני שואל מה משמעות החיים, כי אני לא יודע מה לעשות בבוקר, אז בבוקר תעשה מה שטוב לך. כאילו, שתמצא דבר שיעניין אותך לעשות בבוקר. אני אמרתי את ה... למה אתה חי, משמעות החיים שתפין למה אתה חי, בהשתמש על האדם עצמו שאמר, אני רוצה לדעת מה משמעות החיים, כי אני לא יודע למה אני חי. אבל אם בן אדם אומר, משמעות החיים, כי... למה אתה רוצה לדעת מה משמעות החיים, כי הוא ישעמם לי, אז משמעות החיים היא שתמצא עניין בכל דבר, ההיפוך שלו. עכשיו, זו תשובה פשטנית, אבל היא מתאימה למי שרוצה את הזבנג וגמרנו. עכשיו, בשביל למצוא מה מעניין לך, עכשיו אתה צריך להתחיל לעבוד, לשאול, לחקור, ללמוד, זה ייקח לך 500 שנה.